שלום למאזיני רדיו ירושלים, ואפשר כמעט לומר כבר חג שמח. והיום תוכנית מיוחדת. הם זכו בפרס ישראל, הם הגוף הישראלי הראשון שזכה להכרה של האו"ם כמשקיף. 6,000 מתנדבים מועסקים בו, יותר מ100 סניפים בכל הארץ. הם נותנים שירות בלי הבדל של דת, מין, גזע, מקום ולאום. אנחנו מדברים על מוסד יד שרה. שלום למוישי כהן המנכ"ל. שלום וברכה. ואנחנו מדברים איתכם ערב החג, ולקראת החגים אני מבין שיש עלייה גדולה בפניות למוסד יד שרה. נכון, כפי שציינת, אנחנו נערכים בכוחות מתוגברים לקראת החג. כידוע בחג האנשים רוצים לראות את בני משפחתם, את קרוביהם, שיהיו איתם בחג, שיהנו איתם, שיוכלו ללכת להתפלל, ולכן אנחנו נערכים בכל הסניפים עם הרבה מאוד ציוד, עם מערך לוגיסטי. כלומר, אנשים שאולי מאושפזים בדרך כלל בבית חולים, בחג הם באים הביתה. נכון. ואתם צריכים גם להסיע אותם וגם לספק את הציוד. גם להסיע אותם, לספק את הציוד. יד שרה מסוגלת היום להרים כמעט בית חולים בכל בית בישראל, שזה מערך שצריך מיטה, מנוף, חמצן, מד לחץ דם, משדר מצוקה, כמעט ערכה מושלמת. ואיך זה הולך? אנשים מתקשרים מראש, מזמינים את השירות הזה לפני החג בוודאי. נכון, בהחלט. כי אין לכם ציוד אין לכם בתי חולים בלתי מוגבלים, מספר בלתי מוגבל. נכון מאוד, כדאי להיערך מראש. אנחנו יודעים שיש אנשים שממש בשעות האחרונות שלקראת החג משתחררים, ולכן הכנו צוות שיהיה זמין ממש שעות לפני החג, כדי שנוכל לעמוד באתגר הגדול הזה. המטרה שלנו, שכל מי שרוצה להיות בבית, בחג, שיהיה בבית, עם ילדיו, עם בני משפחתו, עם אהוביו. מי שלא יהיה בבית, בטוח, אלה המתנדבים. מתנדבים בחג יהיו בבית. אבל זה נכון שבערב החג, האנשים... בערב החג התכוונתי. בערב החג אנשים לא יהיו בבית, אנשים יעבדו במחסנים, בסניפים, על הרכבים, הטכנאים, יעבדו כמעט סביב השעון. זאת המטרה שלנו. אנחנו בהמשך נדבר עם המתנדבים ועל המתנדבים. כמה פניות יש בערך ביום למוסד יד שרה? יד שרה יש לה יותר מ100 סניפים. כדי לסבר את האוזן, מוקד השירות של יד שרה, שהוא מוקד שבעצם השער הווירטואלי ליד שרה, יותר מ1,000 שיחות כל יום. אפשר לעשות את החשבון לבד. לבית יד שרה בירושלים נכנסים למעלה מ3,000 איש כל יום. לקחת ציוד. לקחת ציוד. להשתמש במגוון השירותים של יד שרה. יש לנו 500,000 איש שאנחנו נוגעים בהם במשך השנה. נוגעים. ממש מגיעים אליהם לבתים, יושבים איתם. עם מגוון שירותי יד שרה. יש יותר מ20 שירותים שונים. אבל זה נדבר בהמשך. אנחנו רוצים עכשיו לדבר עם המייסד של יד שרה, נכון? הרב אורי לופוליאנסקי. אורי לופוליאנסקי. שלום לך. שלום, שלום. מה שלומכם? בסדר, אני לפני כמה ימים הייתי לראשונה בחיי, אני מוכרח להגיד, בסיור ביד שרה, בשכונת בית הכרם, וממש אני עוד לא נרגעתי מהסיור הזה. העיקר הוא לא הסיור, העיקר הוא בעצם מה שניתן, והדאגה, האכפתיות שקיימת בעם ישראל, ויד שרה מיישמת את זה בפועל, בכך שהיא מאפשרת לכל חולה או קשיש להמשיך ולהיות בביתו או בסביבתו הטבעית על אף המוגבלות הפיזית שבה הוא נמצא. וכל זה נעשה על ידי מתנדבים, עמך בית ישראל. למה בעצם, למה אנשים מתנדבים בעצם לעניין הזה? קודם כל, מהי חברה? חברה זה בעצם מדבר על קבוצה של אנשים שבאופן כללי בעולם נכנס העניין של אכפתיות וסיוע של אחד בן אדם לחברו. בעם ישראל, במיתולוגיה היהודית, הרי מאברהם אבינו זו ירושה לנו, שאנחנו ישראל ערבים זה בזה, שבעצם מאחד אותנו כעם
האכפתיות, האחדות של עם ישראל. עם ישראל היה גורש ממקום למקום, ובכל מקום ידעה הקהילה, אם זה היה בתימן או זה היה בפולין, ואם זה היה במרוקו או היה בכל מקום אחר, ידעו שצריכים לעזור ולסייע. וכך זה עבר מדור לדור. אגב, אורי, איך כל זה התחיל? התחיל בביתנו של אשתי מיכל ושל אנוכי, כאשר שמנו לב שהיא קיימת בעיה, זה היה לפני כ-40 שנה, שילדים פתאום, בגלל הבעיה, ירושלים היא עיר יבשה, הנוצרים צריכים לדעת את זה, היא עיר יבשה מאוד, מה שנקרא היה קרופ, יובש בסימפונות שמביא לנימוניה, לדלקת ריאות, ואז היו צריכים אינהלטורים, מכשירי עדים, וכל פעם בירושלים השכנות היא מאוד מאוד נחמדה וטובה, ואנשים באים ודופקים, צריכים עגבנייה, מלפפון או חלב או משהו, מוצץ, ודפקו עם רופא, אומר, אם יש את זה מיד אפשר להשאיר אותו בבית עם האינהלטור, המכשיר עדים, אם לא מיד לבית חולים. איך לבית חולים יודעים מתי נכנסים, לא יודעים מתי יוצאים, זה ודאי צרה גדולה, ואז חשבנו לנכון מהכסף כיס לקנות כמה מכשירים, שכאשר מישהו דופק וצריך באופן בהול ודחוף מכשיר עדים או אינהלטור, שיהיה לנו לתת. כן, אבל למה חשבתם דווקא את זה? למה לא חשבתם לבנות בית ספר, או לצאת לטיול לחוץ לארץ, או לגור בספר? אבל למה דווקא החלטתם להתחיל להשאיל מוצרים רפואיים? אין לי הסבר לזה. כשאבי זיכרונו לברכה בא אליי בפעם הראשונה וראה, וכשישבנו בסעודת ליל שבת, שפתאום מישהו בא ומבקש מכשיר חמצן, בלון חמצן זה היה אז, ואחר כך מגיע איזה אמא מבקש מהר אינהלטור וכו', שאל אותי מה נהיית רופא? לא נהייתי רופא, זה היה צורך. גם בכלל, איך יד שרה התפתחה בכזו צורה שכיום יד שרה מסייעת למעלה מ500,000 איש במדינת ישראל על ידי למעלה מ100 סניפים. מכיוון שזוהי נישה שלא הייתה מטופלת, שהיא עדיין לא מטופלת אלא על ידי מתנדבי יד שרה. רגע, בוא נלך להתחלה קודם. אתה החלטת שאתה קנית את המכשירים האלה, נכון, מכספך? כן, לצערנו לא היה בירושלים, חיפשתי בירושלים ולא מצאתי בתל אביב, היה איזשהו סוכן, שכאשר באתי ודיברתי איתו שאני רוצה 6 מכשירי אינהלציה, זאת אומרת, אין 6, קוטט לך 2, בשנה הבאה אנחנו נמכור לך עוד. ואז אנשים הגיעו אליך, ואז שמת לב שחסרים כיסאות גלגלים למשל, נכון? או דברים אחרים? כן, אני לא יכול לקחת את זה על כתפיי, לומר, אני שמתי לב. אנשים באו וביקשו. הייתי יכול, איך אומרים, להימלט, הייתי יכול אולי לברוח מהעניין. את זה לא עשיתי. אני ראיתי שקיימת בעיה עם כיסאות גלגלים, עם מיטות בית חולים, וקרדיו הפניה מוניטור. באו לה עם שמות של בית מרקחת, תרתי משמע. וראיתי שבאמת אנשים נמצאים במצוקה. ומתי הבית הפרטי שלך הפך להיות יד שרה? כשהתחלנו, לפני 40 שנה, זה התחיל בבית, וזה ברור השם גם היום, אנחנו דבר כזה לא מוצאים מהבית, אז בלילה ובשבת, בעיקר אשתי... עדיין באים אליכם, לדירה הצנועה שלכם? עדיין באים אנשים? כן, מדי יום, יותר נכון, בעיקר בשעות שמשרדים כביכול לא עובדים, שעות הערב, שעות הלילה, בשבתות, באים מישהו שצריך את הציוד הרפואי, הוא בא ומקבל אותו והשנה. כלומר, יש לך מחסן בבית, מחסן ציוד בבית. כן, כן. ובני המשפחה חיים עם העניין הזה כל השנים, אני מבין. כן, ברוך השם, והם חיים עם זה טוב מאוד. הם רואים שפתאום כשמצלצלים באמצע הלילה וקמים וזה, באים לעזור לאנשים. הם רואים את האנשים, הם מרגישים את החוויה הזאת. יש ברוך השם כמה ילדים שאמרו אנחנו לא מוותרים על זה, והקימו בביתם. יש לי בן בקרמיאל, יש לי בן בנווה יעקב, הקימו בביתם גם כן
סניף של השאלת ציוד רפואי, כי הם רצו להמשיך את המסורת הזאת של עזרה לזולת. ומי זאת שרה? שרה זו סבתי, שאני לא הכרתי אותה, היא נהרגה בשואה, ובהתחלה כשהקמנו את יד שרה, אז זה היה ללא שם. בעצם זה היה מעין אגמח להשאלה של ציוד רפואי, ואז סיפרתי מקודם, אבי, זיכרונו לברכה, בא אליי הביתה, ופתאום אומר לי, מה זה? מה זה הדבר הזה? פתאום עוד אדם ועוד אדם מבקש ציוד כזה וציוד כזה. אז אמרתי לו, אני באמת לא ידעתי, אבל בירושלים היא עיר יבשה, וצריכים המון ציוד נשימתי. אז הוא אומר, אתה יודע, אני הגעתי לגיל 70. מספיק, לא צריך כל היום לרדוף אחרי הכסף, יש לנו מספיק, חיפאים היינו. ואז הוא אומר, די, אני אמכור, אם באמת צריך, אני אתן את הכסף. ואז הוא מכר את העסק שהיה לו בחיפה, ונתן את הכסף לצורך רכישה של ציוד רפואי. ואז הוא שאל מאוד מאוד בביישנות ובעדינות, האם אפשר שיהיה גם את השם של אמו, סבתי שנהרגה בשואה, ואם אפשר לתת את השם. אמרתי ברצון. וכל השאר זה היסטוריה, כן. תראה, זה עולה המון כסף. הציבור שלוקח את הציוד מקבל אותו בחינם, תמורת איזה פיקדון. מאיפה כל הכסף הזה? זה דבר מעניין, עמך בית ישראל, ובמיוחד הישראלים, ועוד יותר הירושלמים. יש לנו עשרות אלפים של אנשים טובים באמצע הדרך שתורמים ליד שרה, זה 180 שקל וזה 1,800 שקל, כל אחד ואחד בהתאם למה שהוא, ויד שרה ניזונת רק מתרומות הציבור. כמובן שכמעט אין הוצאות אדמיניסטרטיביות, בגלל שהכל נעשה בהתנדבות, אבל הציוד הרפואי עולה המון, והתיקונים שלו, אנחנו מוצאים למעלה מ10 מיליון רק לתיקונים של הציוד הרפואי, וכל זה ניתן בתרומות מעמך בית ישראל ממש. אין לנו גם, אנחנו לא יכולים להגיד על מישהו גדול, ידוע שם שהוא עומד מאחורי. עמך בית ישראל, זה מפעל עממי. יד שרה זה לא, איך אומרים, ארגון של מתנדבים, אלא זה מתנדבים שיש להם ארגון. זה עם ישראל במיטבו. אני הבנתי שזה מחזור שנתי כמה, 400 מיליון שקל או דולר? 100 מיליון שקל בשנה? לא. יד שרה, המאזן של יד שרה זה כהכנסות וההוצאות הם למעלה מ100 מיליון שקל בשנה. זה בעצם מה שהמדינה הייתה צריכה לעשות, או שאתה לא נכנס לזה בכלל? הרב לופוליאנסקי, אולי אני אכנס לזה. התשובה היא לא. לצערנו הרב, המדינה לא מסייעת לנו. אפשר לומר, לא מסייעת בכלל. כלומר, אם תיכנסו לגירעון, המדינה לא תכסה את הגירעון שלכם? יכול להיות שאם תהיה קטסטרופה, הרי אי אפשר לתת, הרי זה לא יעלה על הדעת שמדינה תשאיר אזרחים בכמויות כאלה, כפי שאמרתי, עובדים למעלה מ500,000 איש בשנה, שצריכים את הציוד כדי להשתקם בבית, כדי להחלים בבית, שלא יהיה להם את זה, שלא לדבר על כך שאז בתי חולים, גם היום הם תפוסים מעל המידה, הם יהיו מעל ומעבר. אנחנו גם יודעים, מבקר המדינה כתב על כך, שיש הידבקויות בגלל הצפיפות בבתי חולים, הידבקויות נוראיות. ויש כ4,000 איש, יש למעלה מ40,000 הידבקויות בשנה מאנשים שנכנסים לבתי החולים, ומתוכם כ10%, כלומר 4,000 איש מתים, לא בגלל המחלה או משהו שנכנסו לבית חולים. אין ספק שהפתרון הוא בבית. זה גם זול יותר, אבל זה גם נכון יותר מבחינת האדם, מבחינת משפחתו וכו'. וזה אנשים מיד שרה. זה המטרה והעניין של יד שרה, לעזור לאנשים להגיע, להיות ולהשתקם בביתם הם, בסביבתם הטבעית ובני משפחותיהם. וזה חד משמעי מוסד של חסד, ואתה איש של חסד, לפיכך. אני משתדל גם כן להיות חלק מהמתנדבים הנפלאים, שלא מוזכרים הרבה בגלל שאנחנו... לא, אנחנו נזכיר אותם היום, כן, אנחנו נזכיר אותם היום. יופי. אני ברשותכם, אתם שומעים התלהבות נעורים של יהודי שחי 365 יום בשנה, סביב העניין של נתינה וחסד. הוא סיפר על הסניף שיושב אצלו בבית,
הסניף הזה פעיל, הוא ורעייתו, מיכל, במסירות לא רגילה. אולי נגיד את זה אחרי הפרסומות שלא בפניו. אולי זה מביך אותו יותר. הוא לא יאמין לזה. הוא לא פוליאנסקי. הוא כל הזמן אומר שהוא לא, ואני אומר לכם, יושב יהודי, שכולו עם ישראל ברמ"ח איבריו. אורי, אנחנו נמשיך את התוכנית, אבל שנה טובה לך. שנה טובה לך ולכלל עם ישראל. ומציון תצא תורה, מירושלים, מרדיו ירושלים, שישמעו הלאה ויהיו, וזה יהיה החוט השדרה של עם ישראל, של האחריות והאכפתיות של איש את רעהו יעזורו לאחיו יאמר חזק. ונראה לי שכל אחד מתושבי מדינת ישראל אי פעם, מתישהו, נזקק לשירותים שלכם. אפילו אני פעם. תודה רבה. פרסומות. התרעת נפילה. מחייג למוקד. אייל, אתה שומע אותי? אייל. אני צריכה אמבולנס לרחוב השלום 5 בתל אביב. אדם בן 50 לפני כחודש לקה באירוע מוחי. אייל, הסיור בדרך אליך. אל תדאג, אני נשארת איתך על הקו. חזרנו אליכם עם ההקלטה הזאת. מוישי כהן, מנכ"ל יד שרה, מה שמענו עכשיו? שמענו מקרה שקורה לנו, לצערנו רב, קורה לנו מספר מקרים כאלה ביום. אדם שקיבל סטרוק, אירוע מוחי, התמוטט בבית. אבל המזל הגדול של האדם, שיש לו גם את המוקד, הוא מחובר למוקד המצוקה של יד שרה, עם המכשיר המשוכלל שזה עתה פיתחנו, חיישן נפילה. ברגע שהאדם נופל, וגם אם הוא לא הצליח, הוא לא הספיק לתת לחיצה על מוקד המצוקה, על השעון שיש לו על היד, החיישן מזהה את הנפילה, והוא מחייג אליכם. מספר שניות הוא מחייג, ואז אנחנו מתחילים לנהל את האירוע. שלום לנחום גיטמן, מנהל מוקד המצוקה של יד שרה. שלום וברכה. כלומר, המכשיר הזה מנהל את העניינים, נכון? אתם יודעים את הכתובת של אותו בן אדם. מה שקורה זה, אני אסביר, עד היום היה לנו לחצן מצוקה שבמידה והיה קורה משהו, האדם היה צריך ללחוץ עליו בצורה פיזית, זה הגיע או בצורה של שעון או טיליון, ונתקלנו בהרבה מאוד מקרים שאנשים באמת לא הצליחו ללחוץ, ולצערנו לא יכלנו לעזור להם. עכשיו אנחנו שמחים לראשונה בארץ, אין אף מוצר שמבצע את הפעולה הזאת, שהצלחנו להגיע לסיטואציה שאנחנו יכולים לקבל גם קריאה במקרה שהאדם לא הצליח ללחוץ. כבר היה לנו מקרה לפני שבועיים, שגברת שהתקינה את המכשיר מצוקה בביתה, יומיים אחרי שהיא התקינה, היא לקחה את זה מסניף יד שרה, התקינו לבד בבית המכשיר, קיבלנו קריאה במוקד. המוקדנית עונה לו טלפון, היא שומעת שקט ורק את ההתראת נפילה שמתקבלת מהמכשיר. היא מתקשרת מיד לשכנים, לא עונים לה, היא מתקשרת לבת, הבת אומרת אני ממש פה ליד, אני עולה לבניין. היא עולה, מנסה לפתוח את הדלת, היא לא מצליחה לפתוח, היות והמפתח היה מבפנים במנעול. היא התקשרה אלינו חזרה, אמרה אני לא מצליחה להיכנס, הזמנו מיד כוחות הצלה, כיבוי אש, מגן דוד אדום. נכון, אני אעשה לך את זה יותר פשוט. כלומר, עד עכשיו מי שמאיזושהי סיבה נפל בבית ולא הצליח להגיע ללחצן המצוקה, יכול היה חס וחלילה או למות בבית או להישאר שרוע על הרצפה במשך ימים ארוכים, והיו כבר מקרים כאלה. היום זה פשוט מחובר לבן אדם, המכשיר מזהה את הנפילה, אחרי כמה שניות הוא מחייג ליד שרה. זה מגיע בצורה של טיליון, ובמידה ואדם נפל במשך 12 שניות, המכשיר בודק שאכן האדם לא מתרומם, או יכול לבטל את הקריאה, אם זה קריאת שווא, במידה ואנחנו לא עונים. מכשיר מציל חיים. נכון, במקרה שסיפרתי, באמת הגיעו הכוחות מד"א למקום, ובאמת גילו את האישה על הרצפה ללא הכרה, ונתנו לה מיד טיפול. עכשיו, הלחצן גם לחצן מצוקה יש על הטיליון הזה, והיא לא הצליחה ללחוץ, זאת אומרת שהיא לא יכלה ללחוץ, ולכן רק הנפילה, הזיהוי נפילה, זה מה שקרה. למי חשוב שיהיה את המכשיר הזה? מי האוכלוסייה הנזקקת לו? המכשיר מצוקה יכול להיות גם לאנשים שסובלים, שמפחדים שיפלו, גם לאנשים שלא, יש מכשיר עם נפילה, יש שעון בלי נפילה, ככה שזה יכול להתאים לכל אדם שנמצא לבד בביתו, אנשים אחרי אירוע לבבי, אחרי אירוע מוחי,
יש לנו גני ילדים אפילו שמחוברים למוקד המצוקה, אזורים עם רגישות ביטחונית וכן הלאה. זאת אומרת, כל אדם שרוצה בלחיצת כפתור לקבל עזרה, אנחנו יכולים לספק את המכשיר מצוקה. מי עוד, אמרנו 1,000 שיחות בערך ביום, מי מתקשר למוקד המצוקה? באיזה בקשות מתקשרים למוקד המצוקה? החל מקריאות חירום שההגדרה היא אני לא מרגיש טוב, שהיא לחץ בחזה, אני צריך אמבולנס, ועד שיחות בידוד, שמבחינתנו זה לא פחות חשוב, שיש אדם שנמצא לבד בבית, ולא יודע משהו לא בסדר, ואנחנו מיד מזיקים את הילדים או את השכנים, ככה שגם ירגיש תמיד בטוח, הוא והמשפחה. למה בעצם הם מתקשרים אליכם ולא למד"א, אם הם לוחץ להם בחזה? כי אדם שנפל, או אדם שנמצא במצוקה, לחייג, או להגיע לטלפון, בהרבה מאוד מצבים הוא לא יכול לעשות את זה. הלחצן שנמצא על היד שלו או לצוואר, גם נגד מים בזמן המקלחת, שהרבה מאוד נפילות מתבצעות גם שם, קורות גם שם, אז אנחנו ככה נותנים מענה להרבה יותר מקרים שלא יכולו להזעיק כוחות. ולפעמים אתם מתווכים בין מד"א לחולה. בוודאי. אני רוצה ברשותך להוסיף, שלום ונחום, ברשותכם. מוקד המצוקה הזה הוא מציל חיים. הוא מציל חיים בפשטות כל יום עשרות אנשים. אמנם, כל מי שרוצה את אותו מכשיר מצוקה יכול לבוא ולקחת זה בחינם בכל סניפי ההצהרה, ומכאן אני גם קורא לכל מי שיש לו הורים מבוגרים, בן זוג שחושש, תיקחו שקע לתקע פשוט מאוד. שאלת שאלה מצוינת, למה בעצם אדם לא פונה ישירות למגן דוד אדום וכדומה? אדם שעובר איזשהו אירוע, הוא קצת מבולבל, הוא לא כל כך יודע. מספר שניות שהוא צריך להחליט האם כן לפנות למד"א או לא לפנות למד"א, האם באמת בן הזוג שלי כרגע נמצא במצב שאני צריך להזיק פה אמבולנס, הוא קריטי. אנחנו אומרים לו, תשמע, אנחנו נהיה המסננת המקצועית. המסננת המקצועית זה אותו מוקד מצוקה שיושבים שם מוקדנים, מיומנים. זה נראה כמו מוקד 100, ונראה לי שהוא הרבה יותר יעיל ממוקד 100. אני לא מכיר את מוקד 100, אני מכיר את המוקד שלנו. יושבים שם אנשים מיומנים, שעוברים הכשרה מיוחדת, איך לדבר עם הבן אדם, איך לדבר עם בן אדם שנמצא כרגע באמצע התקף לב, איך לדבר עם בן אדם שנמצא בהתקף חרדה, איך לדבר עם בן זוג בת או בן הזוג שלו כרגע שוכבים ללא הכרה, וזה מוקד המצוקה. הוא אמר, אנחנו איתנו על הקו, הוא אמר, הרבה אנשים מתקשרים כי הם בודדים, כי אין להם עם מי לדבר. נכון מאוד, נכון. יש לנו אנשים שמתקשרים לדעת באיזה שעה כניסת שבת. יש אנשים שמתקשרים לדעת מה היו התוצאות של הלוטו אתמול בלילה. אבל בסופו של יום... רוצים שנגיד לבן שלהם שיתקשר אליהם, או דברים דומים, או לשכן שייכנס רגע. בקיצור, נחום, אתם אומרים לאנשים, תתקשרו, אל תתלבטו. אל תתלבטו. אתם מרגישים איזה בעיה או מצוקה, תתקשרו. יותר מכך, אדם שיש לו במשפחה, מישהו שהוא חושש, שהוא בודד, שהוא גלמוד, שהוא בכל סיבה שהיא, אל תחשוש. גש לסניף, קח את המשדר, תוך 20 שניות אתה מחובר לאחים, אחיות שידברו איתך ויצילו אותך אם צריך. נחום גיטמן, והמוקד הזה פועל 24 שעות ביממה, כל ימי השבוע, בחג, בשבת. כולל שבתות, חגים, כל השנה, נכון, אמת. כן, כי פיקוח נפש דוחה שבת. אמת. אז תודה רבה וחג שמח, נחום גיטמן. חג שמח, כל טוב. חזרנו אליכם, וליד שרה יש מרכז מבקרים. התפלאתי, מרכז מבקרים מאוד מאוד משוכלל, הלוואי על הרבה מוסדות, ומי שמוביל את הפרזנטציה של התצוגה ושל מרכז המבקרים הוא דביר בנדק, שכולכם מכירים. שלום דביר. שלום, שלום, מה שלומך? ראיתי את הסרט שאתה מוביל שם, ובטח עברת אותה חוויה שאני עברתי מבחינת ההתרגשות של המקום הזה. ולכן אתה גם מתנדב שם. התרגשות זו מילה קטנה, זה תדהמה לראות את המפעל הזה. מפעל במרכאות. והגעת לזה בצורך, כי הגעת לשם פעם לאיזשהו צורך, נכון? לא לשם, כמובן שהשתמשתי בשירותים שלי הצרה בעבר במקומות אחרים. למרכז הזה בירושלים לא הגעתי, למרכז הזה הגעתי רק באמת שהתנדבתי להצטלם למרכז המבקרים. אבל לא ידעתי שיש דבר כזה, כזו פרזנטציה מרשימה שאתה מבין דרכה את ההיקף פעילות. מה אתה חושב שהציבור לא יודע על יד שרה? למה חשוב שהוא יבוא למרכז הזה? אולי העובדה הכי גדולה שהציבור לא יודע היא שלא היינו מסתדרים בלי. זה עד כדי כך.
אבל יש הרבה נישות במגזר השלישי במדינת ישראל ב-2016 שלא היינו מסתדרים בלעדיהן, והתרגלנו שהם ביומיום שלנו, אבל מישהו צריך להזרים לשם כסף, והמדינה לא עושה את זה, אז אתה מוכרח לתת כמה שקלים אם יש לך. או יכולת, התנדבות, יש שם כמות אדירה של אנשים שמתנדבים. כלומר, אם היינו ממירים את העלות של המתנדבים, זה מאות מיליוני שקלים בשנה. זאת אומרת, 6,000 מתנדבים שעובדים שם בלי לקבל תמורה. זה משהו אדיר שהמדינה בכלל לא יכולה להתחיל לחשוב איך היא נערכת לזה לבד. בגלל זה משהו שמוכרחים לשמר ולהמשיך להבין ולהביא לתודעה, כי לא היה ברור בהתחלה למה מקום כמו הצהרה צריך לשווק את עצמו בצורת מרכז מבקרים, שבעצמו עולה הרבה כסף ליצור ולתפעל. אבל אתה מבין שאתה מוכרח להמשיך קרב אנשים כל הזמן, כי המקום יגבה בלי תרומות. תגיד, מדינת תל אביב למשל מודעים לעובדה שיש דבר כמו יד שרה? כי ירושלים היא עיר של חסד, אנחנו מכירים, אבל למקומות האחרים, אתה שחקן תיאטרון ומופיע בטלוויזיה, הקולגות שלך יודעים, מכירים את יד שרה? כן, למזלנו יד שרה זה סוג של קונצנזוס. אבל יש הרבה נישות אחרות שאתה צודק, לא מכירים מספיק. מזל שמדינת תל אביב משתמשת בשירותים האלה בדיוק כמו מדינת ירושלים, אז הכל בסדר. אבל יש שירותים אחרים שאולי לא משתמשים בהם, צריך להביא אותם לידיעת הציבור, אבל באמת יד שרה זה משהו שעם עשרות סניפים חולש על כל סוג של קהל בישראל. אתה יודע שהתברר שהמון אנשים בודדים למשל מתקשרים למוקד, כי אין להם עם מי לדבר. ושכל אחד שמגיע לקחת ציוד לא שואלים אותו אם הוא עשיר או עני. זה אתה גם יודע. זה מרשים מאוד. קודם כל נותנים את השירות ולא שואלים יש לך או אין לך כסף ולמה בעצם באת אלינו. נכון. זה נפלא. יש הרבה מידות טובות בתוך הדבר הזה. הכלל הראשי הוא שזה באמת משרת לרוחב. בלי שום סוג של אפליה, וזה מאוד חשוב. ולחשוב שיש יותר מ-100 סניפים, 6,000 מתנדבים, בעצם דבר שהמדינה הייתה צריכה לעשות. כן, המדינה ויתרה אני חושב ויתרה, עכשיו, אני לא יודע אם בזכות או תראה, המקומות האלה קמו, והמדינה היה לה קל לוותר על זה, כי הם עושים את עבודה מצוין, אוקיי? השאלה היא מה יקרה אם זה לא יהיה. המדינה יכולה, או צריכה גם לתת גב, או רוח גבית חזקה ונעימה למקומות כאלה, שגם אם הם עומדים בזכות עצמם, הם צריכים תמיכה ציבורית. ודביר, אנחנו באמת ממליצים לכל אחד לבוא לראות את מרכז המבקרים, כי זה ממש מקצועי, יפה ומרגש. הוא גם משעשע, הוא גם... הוא משעשע בזכותך, כן. תודה, אדוני. תודה רבה. מה רצית להגיד, מוישי? אני רציתי להוסיף, היי דביר, זה מוישי, מה שלומך? שלום מוישי, מה שלומך? ברוך השם, נפלא. אני רוצה לומר, מקודם הרב לופוליאנסקי דיבר על 6,000 מתנדבים. באמת, כל המתנדבים הם מדהימים, הם מיוחדים. דביר נרתם, באמת, כל פעם שקוראים לו, הוא מגיע, עושה את העבודה בצורה מושלמת. זה מה שהוא אמר? זה מה שאני אומר, הוא דיבר על המתנדבים, זה מה שאני אומר. אבל לא צריך אותי בשביל לומר את זה. אני מזמין מפה באמת את כל עם ישראל. בואו בהמוניכם לראות איש מושלם, את דביר היקר, עושה עבודה מושלמת בחוויית הנתינה הישראלית. כי בסופו של יום, עם ישראל הוא עם שנותן. בואו תראו איך עושים את זה בגדול. דביר בנדק, תודה רבה לך, כן. תודה לכם, ובאמת אין לנו שום דבר יותר חשוב מלתת. ושנה טובה. שיקות. ואני החלטתי כבר להתנדב. זאת אומרת, מי שמגיע לשם, פועל היוצא את השוק. בשמחה רבה. פשוט לך יהיה כוכבית 6444, בואו, תתנדבו ואתם איתנו. ובינתיים פרסומות. חזרנו לכם, אנחנו נמצאים עם אנשי משדר מיוחד, עם אנשי יד שרה, ואחת המתנדבות היא מלכה מלמד, שלום לך. שלום וברכה, צהריים טובים. תגידי לי בדיוק מה ההתנדבות שלך, מה את עושה? אני אחראית על יחסי ציבור. אני מפתחת פרויקט מיוחד עם עוד קולגה של הבאת תיירים בעלי מוגבלויות מהעולם דרך יד שרה, ואני מדריכה במרכז המבקרים החדש. בואי נדבר על התיירים. אוקיי. אני רוצה לספר על פרויקט מאוד מאוד מיוחד שהרב אורי לופוליאנסקי יזם אותו, להביא תיירים בעלי מוגבלויות שרוצים לבקר בישראל ועד היום לא הצליחו לבקר דרך יד שרה. זה אומר שהם יכולים להגיע, נכונית תחכה להם בשדה התעופה, המלון יהיה מאובזר לפי הצרכים שלהם, הם יכלו לטייל בישראל בכל המקומות ששם הם מונגשים לבעלי מוגבלויות, כל זה רק דרך יד שרה. פרויקט חדש, ייחודי, משרד התיירות מתעניין בו,
ואנחנו מאוד מתרגשים לקראתו. כבר ניסיתם את זה או שזה רק בתכנון? זה לא רק בתכנון, זה כבר בתהליך, כבר מתחילים להפיץ אותו בכמה מקומות, התחילו להגיע תיירים. אנחנו, מה שנקרא, בשלב של הרצה. כל מקום שמספרים אותו יש התרגשות מאוד גדולה על הבשורה הזו. רק אומר שכרגע משרד התיירות רוצה להפיץ אותו כהפנים היפות של ישראל, שיש מקום אחד שנותן שירות לאנשים. אני מקווה שמשרד התיירות גם יממן את זה, אם הוא כל כך חשוב לו להביא תיירים. אוקיי. אני חושבת שאנשים שעד היום שבאים משלמים ממיטב כספם, וזה בדיוק הרב אורי לופליאנסקי התכוון. שירות חינם לכולם, ודאי לאנשים האלה. מלכה מלמד, תודה רבה לך. אין על מה, אני רוצה רק לאחל שנה טובה, כתיבה וחתימה טובה, ולומר שליד שרה יש מתנדבים, 6,000 מתנדבים שיש להם ארגון, בואו להתנדב. תודה. כל טוב. מוישי, שמענו עכשיו את מלכה. הפרויקט הזה של גם תיירים אתם, אולי תקימו יד שרה בחוץ לארץ? א', אין לנו יד שרה בחוץ, יש לנו מודלים של יד שרה בחו"ל, אבל בהמשך למה שמלכה אמרה, המטרה שלנו זה, יש את האמרה, yes you can. אנחנו רוצים שכל אדם בעולם שמעוניין לבוא לארץ ישראל, ולא משנה מתי, אנחנו ניתן לו את כל האפשרויות להגיע. זה נסיעה בנכונית, זה ציוד רפואי. צריך להבין, אדם מוגבל, אדם נכה, אדם אפילו מונשם, שמגיע לארץ ישראל, זו אופרציה. זו אופרציה רחבה מאוד. הוא צריך מיטה מותאמת, הוא צריך חדרי שירותים מותאמים, הוא צריך חמצן, הוא צריך את כל העניינים מסביב, את כל הציוד מסביב, וזאת המטרה שלנו. אז כן, אנחנו יוצאים עכשיו לנציגויות בכל העולם. בואו, כל תייר שרוצה לעלות לארץ, יד שרה תיתן לו את האפשרות לעשות את זה בקלות, במהירות, ביעילות. ברוכים הבאים לארץ ישראל. אנחנו רוצים שיהיו הרבה תיירים, אבל אנחנו לא בטוח שאתם יכולים לספק ציוד לאלפי תיירים. בעזרת השם. בעזרת השם. אנחנו לא רוצים שחלילה שישב איזשהו תייר עכשיו באיזשהו מקום בעולם, יגיד, אני לא מסוגל לבוא לנשק את אבני הכותל, כי אני מרותק לכיסא גלגלים. ולא לשכוח שבסופו של דבר אתם צריכים מתנדבים. זה התרומה שאתם צריכים. ברור, ההון האנושי הוא ההון החשוב. ברור שכן, המתנדבים זה אפשר לומר, חוט השדרה של העם בכלל, אבל של יד שרה בפרט. כל הארגון הזה מבוסס על ידי מתנדבים, מהמייסד הרב לופוליאנסקי עד כל מתנדב אחר בסניפי יד שרה. זה עשרות רופאי שיניים שמגיעים לעשות משמרות טיפולים, הם מטפלים במרפאת שיניים גריאטרית. מעל 100 עורכי דין שמגיעים ומתנדבים, נהגים, עורכי דין, אנשים מכל גווני הקשת, כל אדם שרוצה לבוא להתנדב ביד שרה, מוזמן, אנחנו נשמח איתו, יש לו ידיים טובות, יש לו יכולת במחשבים, כל מה שצריך אנחנו נשמח. זאת התרומה שלכם. זאת התרומה של עם ישראל לעם ישראל. פה עוזרים אחד לשני. שלום לעורך הדין קובי ביר. שלום וברכה. אין לנו עוד הרבה זמן, תספר לנו בקצרה מה ההתנדבות שלך ומה אתה עושה ביד שרה. אז אני אמשיך את דבריו של מוישי, בדיוק מאותו כיוון. אנחנו קבוצה של כ-14 מורי דרך, שחיפשנו את הדרך איך באמת לסייע לכל אזרח במדינת ישראל באשר הוא, חרף כל מוגבלויותיו, להגיע לכל מקום שניתן להגיע אליו בעזרת כיסא גלגלים. אם זה לטייל בהרי ירושלים, אם זה לטייל בשכונות ירושלים, שבוע שעבר הגענו סיור סליחות, אם זה לטייל בתל אביב הישנה, אם זה לטייל ביפו, במצדה. יש מספיק אתרים ברחבי הארץ שהיו מונגשים וניתן לסייר בהם, ופשוט צריך את המדריך שידע לקחת את האנשים, ידע איפה המקומות מונגשים, בעזרת הלוגיסטיקה של יד שרה, ויחד עם האופרציה שמסביב, כמו למשל לארגן שירותי נכים מונגשים לאורך הטיול, לגרום באמת לכל מרותק לכיסא גלגלים שיוכל להגיע וליהנות מהארץ הזאת. ובג'יפים שלכם, רכבים שלכם? זה נעשה דרך הנכוניות של יד שרה. יד שרה, הבנתי. כן, הנכוניות של יד שרה, אנחנו מתאמים עם יד שרה, עם אגף הרכב, את מסלול הטיול. הטיול ברובו, זה לא טיולי ג'יפים, זה טיולים להפך, שאנחנו רוצים להפגיש את הרכבים צריכים להיות מותאמים, זאת אומרת, זה לא יכול להיות ג'יפ, זה רכב מותאם. נכון, אבל והמטרה שלנו באמת ליצור לתת לאנשים לצאת מהבית. מוישה, יש לך סטארט-אפ, ג'יפים מותאמים. יש לי סטארט-אפ, יש לי אנשים טובים כמו קובי ביר, שמסורים, הוא והצוות הנפלא שלו,
שלא לא מוותרים על כלום. לא מוותרים על אף אדם. טוב, תראה, אני רק אגיד משפט אחד, אנחנו אתגרנו את מוישי בעניין הזה, שאנחנו לאט לאט מנסים לגדול, להגיע למצב שיד שרה תיאלץ לקנות אוטובוס מותאם, ואנחנו בינתיים בכיוון הנכון. אוקיי, קובי ביר, עורך הדין, תודה רבה לך. תודה רבה לכם, יום טוב. עוד מתנדבת היא ענת בן זקן, שלום לך. שלום וברכה. מה את עושה בדיוק? אני מנהלת את אגף שירותי בית וקהילה ביד שרה, כבר 19 שנה. שמה הוא עושה? אגף שלנו בעצם רואה את הקשיש במרכז, הקשיש והנכה, ותופר לו חליפה שמתאימה לו בעזרת מתנדבים. זאת אומרת, יש מתנדבים שמגיעים לקשיש הביתה, שקשישים שמגיעים אלינו דרך קופות חולים, דרך לשכות רווחה, דרך מתנדבים אחרים ביד שרה, חבר מביא חבר וכו'. ואנחנו רואים מה הצרכים של אותו קשיש ואיך אנחנו יכולים לעזור לו. מצד אחד להצמיד מתנדב לחברה, שיבוא ויעבוד איתו יחד על כל נושא שבעולם. זה יכול להיות פוליטיקה, זה יכול להיות סודוקו, זה יכול להיות טיול מסביב לבית, וכל דבר שהקשיש או הנכה עצמו זקוק. זה יכול להיות סיפורי חיים, שאנחנו מתעדים את סיפור החיים של אותו קשיש, וסורקים תעודות ותמונות ומוצאים ספרון יפה ומכובד. זה יכול להיות מלאכות יד, כי אם הקשיש או הנכה יושב על כיסא גלגלים, זה לא אומר שהוא לא יכול להמשיך לעבוד. וזה יכול להיות מוזיקה שמשמחת כל לבב, בהתאם לצרכים והרצונות של הקשיש והיכולות של המתנדבים כמובן. עוד שירות, ענת, אנחנו חייבים לסיים עוד שירות של יד שרה. ענת בן זקן, תודה רבה לך. בבקשה, בשמחה רבה. ולקראת סיום, עכשיו לקראת יום כיפור, אתה יודע, נניח אם אנשים רוצים לשאול מנהגי החג או אם לצום, למי מותר לצום, למי אסור לצום, אפשר גם לפנות אליכם? נכון, אנחנו בעוד מספר ימים, יום כיפור, ידוע, יש אנשים שלא יכולים לצום בגלל בעיות רפואיות. אנחנו הקמנו מוקד, גם זה ראינו שיש צורך דרך מכון הרפואה וההלכה של הרב יעקב וינר, ישבו שם צוות של רופאים מומחים ממיטב בתי החולים בארץ, שיתנו תשובות לאנשים שכן רוצים לצום, מה מותר, כמה מותר להם לשתות ולאכול. פשוט להרים טלפון לאותו מספר שכולם צריכים לזכור אותו. כוכבית 6444, אם זה להתנדב, אם זה לשאול שאלות, אם זה לבדוק מהי יד שרה. כל מי שרוצה. ואתם פועלים גם ביום כיפור. מוקד המצוקה של יד שרה עובד כאמור 24/7 כולל יום כיפור. דרך אגב, מוקד המצוקה של יד שרה הוא המוקד היחיד שמותר להפעיל אותו על ידי בשבת ובחגים, על פי פסקים של רבנים ידועים. כן. עד אפילו מישהו מתקשר, אתם לא יודעים מי מתקשר, אז אם אתם עונים בשבת, אתם יוצאים מנקודת הנחה שמי שמתקשר זקוק לעזרה. ברור. אצלנו, מי שפונה אלינו, אנו מקבל תשובה בשבת ובחג, דרך מוקד המצוקה. יושבים שם צוותים מיומנים, טובים, ויתנו תשובות. אז התרומה של כולם זה הנתינה, זה ההתנדבות, ואתם מוזמנים באמת להתנדב, כי אין מטרה יותר נעלה מזאת. בהחלט. בואו תצטרפו למשפחת המתנדבים הגדולה ביותר בארץ. זאת ההזדמנות להודות גם לכם, לאכסניה של רדיו ירושלים. וכמובן, לאחרונים חביבים, האהובים על כולנו, המתנדבים הנפלאים של יד שרה, למעלה מ6,000 אנשים מסורים, טובים ונאמנים. משה כהן המנכ"ל, תודה רבה לך. תודה לך. חג שמח לכולכם, ושלא תסתגקו כל כך ליד שרה. שנה טובה, כתיבה וחתימה טובה.
ונשוב. כתיבה וחתימה טובה.